שלום, כל מי שלא מכיר אותי, אני אורן לוי. אני רוצה להיות במאי סרטים. נולדתי בגואטמלה. זאת אחותי המעצבנת, וגם אותה הביאו מגואטמלה. זה פנימיה. ילדים בעיות נפשיות. אורן היה בסך הכל בין 6.5-7, והוא כבר היה על טיפול תרופתי פסיכיאטרי. הגדיר אותי בכל מיני הגדרות מטומטמות. אפילפסיה מוחית, דיסלקציה. פולמי, פסיכוטי. קשה לי לקרוא מבטים. ובסוף אמרו שיש לי אספרגר. אתה מקשיב לי, אתה באמת מקשיב? למה העיניים שלך אדומות? אני כל הזמן חושבת שגם אנחנו עשינו נזק לאורן. She wants to see me? She wants to see you very much. וואו, נגעות למעלה. Well, you have been here before. It's not the first time. What a wonderful day. רוצה את הטיול הזה כדי להראות לעצמי שאני יכול להשתנות. It is. פה הייתי אמור לגדול. בגיל 15 הייתי מניסה לאישה גואטמלית, וכשיו הייתי כבר אבא. אולי זה יותר טוב, אולי הייתי מתקדם פה. למה את בוכה? אני רוצה לצלם אותך כי את חשובה. אמא, למה את בוכה? קשה גם בשבילכם לבוא לפה? גם קשה, וגם מרגש. אבל לא רק בגלל הקושי. אני בן אדם רגיל, אני לא כל מה שאתם שמים עליי תוויות. אני לא בן אדם בעייתי. אני לא.